שלום צופי ערוץ 20, ברוכים המצטרפים אלינו למגזין העולם היהודי. התוכנית שלנו משודרת בט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, ואנחנו ננסה להביא את ניחוחות היום המיוחד הזה ולחוש קצת את היום הזה באמצעות מגדלי צמחים, אבל לא סתם צמחים, אלא מגדלים שמביאים לנו גם סגולות של ריפוי ומספרים קצת את הסיפור שעומד קצת מאחורי הצמחים האלה. וגם במעבר חד אנחנו נדבר על יום השואה הבינלאומי שחל השבוע, ובצילה של מגפת הקורונה צריך לומר, אנחנו התוודענו לנתון המצמרר, 41 ניצולי שואה הולכים לעולמם בכל יום. נתון קשה ביותר, אנחנו נדבר עם נציגים מהקהילות היהודיות מעבר לים, ונשמע גם איך הם מקבלים את הנתון הלא פשוט הזה. אנחנו גם, כמו בכל שבוע, נדבר עם נציגי קהילות יהודיות בחול, נהיה באתיופיה, בקזחסטן, בצרפת, ובכלל נשמע מה קורה בעולם היהודי. מגזין העולם היהודי, בערוץ 20, אנחנו יוצאים לדרך, ואת התוכנית שלנו אנחנו פותחים עם מוטי וחנה סנדר, שלום לכם. שלום וברכה. שלום, שלום, ט"ו בשבט שמח. ט"ו בשבט שמח, תושבי גני טל, גוש קטיף לשעבר. גוש קטיף לשעבר. והבאתם כאן, והיום גני טל זה נחל סורק, בתוככי, בלב ליבה של ארץ ישראל. נכון. אבל אתם הבאתם כאן לאולפן, אני רואים פה על השולחן, עשבים, שיקויים, פטריות אני רואה כאן, או שזה אני טועה? תרמילים. תרמילים? זרעים. זה הזרעים, ואבקה, כל המוצרים שאנחנו מייצרים. אז רק נאמר שאתם מייצרים את כל זה מצמח שנקרא עץ המורינגה. עץ המורינגה. עץ המורינגה, שאנחנו מגדלים אותו ביערות מורינגה. אז אנחנו היום נמצאים בט"ו בשבט, התוכנית שלנו משודרת בט"ו בשבט, וט"ו בשבט זה זמן גם להתוודע לא רק לעצים ולמה ש... לפירות הרגילים שלהם, אלא גם למה שאפשר להפיק מהם. אוקיי. אנחנו ננסה בעזרתכם באמת קצת להבין מה זה המורינגה הזו, ולמה, והם כל כך נקשרו בכל כך הרבה סגולות. אז קודם כל, אתם מראים לנו כאן את העץ עצמו, נכון? זה העלים? אלו העלים, כן. כן. אני אספר לכם מה זה עץ המורינגה. בכמה משפטים. בבקשה. עץ המורינגה מוצאו בהודו, על הרי ההימלאיה. משם הביאו אותו. מי שהביא אותו ארצה, זה היה עולים חדשים, מעולי קוצ'ין, שעלו ארצה בשנות ה-50. הם הביאו איתם זרעים, זרעים בכיסים. הם הביאו איתם בגלל שהם שמעו שאולי בארץ ישראל אין משהו לאכול. אז אמרו, ברגע שאנחנו נזרע בבית עץ מורינגה, עצי המורינגה הם בעצם שיתנו לנו מזון ומרפא. והם ידעו שזה הם עשו. בשנות ה-50 הם הגיעו למושב נבטים, לנס ציונה, לראשון לציון, ובאמת הם זרו את העצים, ובארץ ישראל לפני 10-20 שנה לאט לאט נחשפו לעצים האלו, והתחילו לחקור מה בעצם נמצא בתוך המורינגה. מתברר שבמורינגה הזו 95% מהעץ ניתן לאכילה. אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה ומברכים עליו שהכל נהיה בדברו, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אני אוכל אותו. אתה ממש אוכל את העלים. כן. כן. תן לו גם לטעום. מה הטעם של העלים? הטעם הוא קצת טעם חרדלי. נו, באמת. אתה רוצה שאני אוכל עכשיו העלים עם טעם חרדלי? כן, מה יש? זה בריא. אבל למה ברכת שהכל נהיה בדברו, אגב? ואנחנו אוכלים פה עץ, אז בוא נברר לפני כן. בוא נראה, תראה. אנחנו כבר בדקנו. כן, אוקיי. בדקנו, אנחנו יודעים. העץ הזה, אין עליו, לא חשש, אין עניין של תרומות ומעשרות, אין עניין של שמיטה, ואין עניין של אורלה. עכשיו, מאחר, למה לא אורלה? בגלל שזה הפרי של המורינגה, אתם רואים, עץ המורינגה, הוא מוציא תרמילים כאלו גדולים. שבתוכו אחר כך יש את הזרעים האלו. מאחר והוא נותן כבר בשנה הראשונה לפעמים פרי, אז הוא לא עץ נותן פרי, עץ נותן פרי הוא נותן בשנה השנייה, אז אנחנו רואים, אז אין בו עניין של אורלה, אין בו עניין של אורלה, אין עניין של שמיטה, ומאחר וזה קצת יותר רפואי, וזה לא למאכל יומיומי של ממתקים וכאלה דברים. אז לכן גם אומרים, ברכתו, ברכת שהכל. יפה. ברכת שהכל היא בעצם פותרת הכל. אז הבאתם, אז בעצם מי שהביא את זה, הביא את זה מהרי ההימלאיה. נכון. הביאו את העץ הזה, הביאו לכאן לארץ ישראל. כן.
90% ממנו? 95% מהעץ בעצם ניתן לעשות איתה משהו. נכון. ובהחלט ט"ו בשבט זה באמת חג האילנות וזה מתאים, אבל בוא ספר לנו מה ניתן לעשות עם עלים לבן אוכלים. כן. ואת התרמילים, ואת התרמילים בעצם... לפי הסדר, אוקיי. לפי הסדר אני אתן לך. בבקשה. העץ נזרע. אנחנו זרענו את יערות המורינגה לפני שנתיים. זרענו אותם, ואחרי חודש אנחנו התחלנו לקטוף את העלים האלו. העלים האלו זה מוצר. זה מוצר שאנשים לוקחים אותו הביתה, מטבלים בו סלטים, שמים אותו בתוך פשטידות, וזה מוצר שבעצם נקנה, אבל הוא נמצא, אין לו חיי מדף ארוכים, עד 10 ימים, 20 יום בתוך המקרר. את העלים האלו אנחנו אחר כך לוקחים את העלים של המורינגה, ואנחנו, יש לנו מפעל ייבוש בתוך החממות שלנו, בתוך משתלות סנדר ששם נמצא היער הגדול, לוקחים את זה ועושים בצורה כזו, משהו בצורה זו, מפזרים את העלים ומייבשים אותם בייבוש טבעי. בעולם מייבשים את המורינגה בתוך תנורים, ואנחנו מייבשים אותם בייבוש טבעי, זה מוצר של העלים היבשים, שמאלו עכשיו אנחנו יכולים להפיק תה, חליטות תה שעושים, תה בריא, מלא ויטמין C, מלא מינרלים, מלא הרבה דברים אחרים. מעניין, אתם בדקתם אגב עם אנשי בוטניקה, כלומר אנשים שבאמת... אנחנו מלווים. מבינים בתחום ככה במובן המחקרי, שבאמת העץ הזה הוא כל כך... אנחנו מלווים על ידי פרופסורים מהפקולטה לחקלאות, יש לנו מלווה צמוד בשם דוקטור יפתח וקנין ממכון וולקני, שכל הדברים מגובים גם במחקרים, גם באנשים שיודעים לעשות. היום באתר שלנו, באתר של יערות מורינגה, אתם יכולים לקרוא מחקר שפרסם דוקטור יפתח על כל הסגולות הרפואיות שבמורינגה. אנחנו נדבר על הסגולות הרפואיות ונמשיך על ה... אני רואה שיש פה גם משהו לשתות. כן. אז דיברנו על המאכל, ויש פה גם קופסאות עם משחות. כמה מוצרים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. נדבר עליהם בהמשך. אז אנחנו עכשיו בינתיים נודה לכם, ומהמורינגה אנחנו רוצים לעבור לצרפת, שם נמצא הרב ברל לוין, שלום לך. שלום, שלום. שלום וברכה, אנחנו יודעים שאתה נמצא בנורמנדי שבצרפת, אתם מתמודדים שם גם כן, כמובן, עם כל הקהילה, עם התקופה המאתגרת הזו. בוא ספר לנו נכון. קצת על הפעילות שלכם. אז איפה שאני נמצא זה באזור נורמנדי זה אזור גדול, יש שם הרבה ערים מאוד מאוד גדולים, ואחד מהם זה לואבר, איפה שאני נמצא עם אשתי, וקהילה של 100 משפחות, וזו קהילה שנבנתה מחדש, כי אחרי המלחמה היא הייתה שטוחה לגמרי מהפצצות והמלחמה. אז זו קהילה חדשה יחסית, שהגיעו ממוצאי מורוקו, אלג'יר, טוניזיה, ופתחו בית כנסת חדש, ואני הגעתי לשם עם המשפחה לפני 6 שנים, והייתי שליח חב"ד במקום, אני עדיין שליח חב"ד, ואחרי זה ביקשו ממני גם להיות רב העיר, ומאז אני רב העיר, וקהילה של 100 משפחות, נעשים כמה שיותר להגדיל אותה, כי יש הרבה יהודים גם במקום שלא קשורים ליהדות, עדיין לא קשורים, ולאט לאט גודל. בוא ספר לנו איך מקיימים בכלל פעילות קהילתית בתקופה כל כך מאתגרת. האמת היא שהקהילה פה היא לא קהילה שמונה כל שבת 100 יהודים בבית כנסת, זה בכל מקרה זה בית כנסת שיש כל שבת בערך בין 10 ל-20 יהודים, ועכשיו עם כל הפחד והקורונה ואנשים מבוגרים שלא רוצים לקחת ריסק מיותרים, אז כן, יש הרבה פחות אנשים שמגיעים, אז אנחנו צריכים להילחם טיפה יותר בשביל לארגן מניין ודברים אחרים, אבל שורדים כמו איך שאפשר, אין מה לעשות, אבל ממשיכים כמה שיותר. כמה אנשים מונה הקהילה? בערך בין 100 ל-150 משפחות. זה לא משפחות שבאים לבית כנסת, אבל זה אנשים יהודים שיש להם קשר, יש להם שורשים יהודים, משפחות יהודיות. לפעמים זה סבתא, לפעמים זה דוד, אבל זה בערך כ-100 משפחות, 150 משפחות. אנחנו שומעים הרבה מאוד על הרצון לעלות לארץ בתקופה הזאת מכל מיני קהילות יהודיות. איך העניין הזה אצלכם? האם יש באמת התעוררות גדולה יותר לעלייה בתקופה הזו? בתקופה הזאת היא ממש לא, אבל היה. היה רצון לפני כמה שנים. יש אפילו שתי משפחות שעלו לארץ מהקהילה שלנו, הקהילה הקטנה,
יחסית, אבל אנחנו מלווים אותם, אם רוצים לנסוע, אז צריכים לנסוע, אבל מנסים לעשות כמה שיותר הכנה, בעיקר הכנה רוחנית, כי לעלות סתם לארץ זה לא מה שהכי חשוב. לעלות לארץ בגלל שרוצים שיהיה קהילה יותר חרדית, יותר דתית, גישה לאוכל כשר, גישה לבית הספר היהודים. זה בעיקר מה שאנחנו מנסים לארגן להם כשעולים. אם כבר רוצים לעלות לארץ, אז זה לעלות לארץ טוב. אז אנחנו כן מלווים אותם. מה עם גילויי אנטישמיות? זה משהו שרואים באזורים האלה שלכם? באזורים שלנו זה אנטישמיות אחרת לגמרי. זה עיר נורמנדי, באזור נורמנדי שפעם הוא היה אנטישמי מאוד, אבל האנטישמי האורגינל, האותנטי, זה לא כמו שיש היום. מה שיש היום, מה שאפשר לראות בפריז, כל האנטישמיות החדשה, זה פחות רואים. היו כמה מאורעות, אבל זה נדיר. זה באמת רגוע פה ולא מרגישים אנטישמיות במיוחד. זה ממש רגוע ויש כבוד הדדי. אני בקשר גם עם ראשי קהילות מוסלמיות וגם נוצריות. אז יש שלווה ויש הרגשה טובה בין כל הקהילות. אנחנו ציינו השבוע את יום השואה הבינלאומי, יום שמציינים אותו בכל העולם. בנורמנדי מזכירים את היום הזה? יש אזכור ליום השואה הבינלאומי? כמובן, בדרך כלל יש טקסים. הטקסים בכל עיר בנורמנדי, אני יודע, לפחות פה בלואב, יש טקסים. השנה אני עדיין לא הוזמנתי, אבל ראיתי שראש עיר והצוות שלו הם ציינו שלא לשכוח שזה יום השואה בינלאומי, אז מציינים את זה ולא שוכחים את זה, ממש לא. אבל בגלל המצב של היום הזה, יש פחות אמצעים לעשות טקס. מן הסתם, פחות הצהרות גדולות ופחות מקומות שבהם אפשר להתקהל, אבל יש מקום כמובן לציין את זה, בפרט גם בצרפת, מקום שבו היה גם שלטון וישי, וגם זכור לכולנו, גם השואה עברה גם בצרפת בצורה לא פשוטה. נכון. טוב, תודה רבה, רב בר לוין. בשמחה תודה רבה. תודה רבה שנתת לנו ככה את הסיפור הזה. אגב, בקצרה, חוגגים ט"ו בשבט בנורמנדי. מאוד מאוד, וט"ו בשבט וגם חג שקשור גם לעיריית ישראל, וצריך לדעת שיהודי צרפת מאוד מאוד ציונים, אז זה חג מאוד חשוב שחוגגים, ובדרך כלל עושים מסיבה גדולה בכנסת, ועושים סעודה גדולה, אז השנה בגלל שיהיה אפשר, אז ניסינו לארגן. פירות מארץ ישראל הגיעו אליכם? מה זה? פירות מארץ ישראל הגיעו, מגיעים הרבה פירות מארץ ישראל. אתה יודע, אנחנו לפעמים מתבלבלים בין הפירות מטורקיה לפירות מארץ ישראל, כל מיני פירות יבשים, אבל יש כמובן את הפירות האותנטיים שלנו, הרימון, התאנה. נכון, נכון, יש, מגיעים. מגיעים וגם רושמים על זה שזה מגיע מארץ. מצוין. רושמים על זה שמגיע מארץ. יפה מאוד. אז שיהיה לכם גם ט"ו בשבט שמח שם בצרפת. תודה רבה גם לכם. תודה רבה, רב בר לוין. תודה רבה. בשמחה רבה. ומצרפת אנחנו רוצים לעבור לקהילה היהודית באתיופיה. שלום הרב אליהו חביב. שלום וברכה. שלום שלום. אתה נמצא באתיופיה, אתה מביא לנו ככה את הרשמים מהקהילה היהודית שם. אנחנו ככה בסקירה של קהילות יהודיות, אז קודם כל בוא נאמר ככה, נשאל עליך, אתה לא, בוא נאמר, זה לא טבעי שאדם כמוך יגיע לאתיופיה דווקא ויחליט להיות שם שליח. אז בוא ספר לנו ככה על ההתגלגלות הזו, המיוחדת הזו. אנחנו הגענו לפני 8 שנים, הגענו לאדיס אבבה, וברוך השם אנחנו עובדים פה עם הקהילה שנמצאת פה, עם אנשי עסקים, אנשי השגרירות, הם מטיילים, עכשיו אין לנו עכשיו מטיילים, אבל בדרך כלל יש מטיילים גם. וזהו, זה הקהילה, הקהל יד שיש לנו פה, ברוך השם. ומה שלום הקהילה בימים אלו? כמו כל מקום בעולם, ובעיקר עכשיו ט"ו בשבט, לומדים ארץ זית שמן ודבש. אז יש לנו את הזית שקצת קטוש, אבל אנחנו מקווים שנוציא ממנו את הדבש הזה, את המתיקות. אבל בכל אופן, אנחנו פה נמצאים, ממשיכים לפעול. עם הקהילה שנשאר, מי שגר פה, אנשים שעובדים פה נגיד בחקלאות וכל מיני כאלה זה, אז אנחנו איתם פה צמודים כל הזמן, דואגים לכולם, לראות שבאמת שיש לכל אחד מה שהוא צריך, וזהו, אנחנו פה ברוך השם. אנחנו יודעים שאין הרבה טיסות, אין כמעט, בכלל בישראל זה עוצר של טיסות, אבל
אתם מקבלים גם אורחים מהארץ, כלומר יש תושבים, תושבי אתיופיה, יוצאי אתיופיה לשעבר, שחוזרים ככה לביקור? אז הישראלים שחוזרים חזרה לביקור, אנחנו קוראים להם הקהילה, הם אנשים, הם נמצאים פה קבוע, אבל אחד הדברים הגדולים שיש באתיופיה, זה בית כנסת בתוך השדה תעופה. אז עכשיו בזכות כל המצב של הקורונה וכל הסגרים שהיו בארץ, אז הרבה פעמים אנשים מתקעים בשדה תעופה בלי אוכל כשר, בלי לדעת מה לעשות, איך להתקדם הלאה. ברוך השם, בזכות המקום הזה, אנחנו עוזרים להרבה אנשים שתקועים דווקא באדיס אבבה, איך לחזור, כי מגיעים מכל העולם מפה, זה אחת התחנות הגדולות מאוד. אז זה אחד מהשטיחויות שאנחנו חייבים להישאר פה, ואנחנו נמצאים פה כל הזמן, לדאוג לאותם אנשים. ואנחנו שומעים על השליחות המיוחדת שלך, אנחנו רואים עכשיו בתמונות אותך, תוקע בשופר, ואנחנו יודעים שאתה מביא להם גם כמו... למי שבבידוד. למי שבבידוד, ואתה מביא את הפירות הפירות היבשים והפירות הטריים שהשתבחה בהם ארץ ישראל. זה בהחלט עבודת קודש, במקום לא פשוט. אגב, ספר לנו קצת על הבית שלך שם באתיופיה, הבית האישי שלכם, היכן אתם גרים? אנחנו גרים פה בתוך הבית חב"ד, זה הכל פה פעילות מקום אחד, זה הפעילות פה אחרת לגמרי מבתי חב"ד שאנשים מכירים במקומות בעולם, אבל פה זה קהילה מאוד קטנה, ומי שמגיע זה ממש מרגיש בבית, גם המטיילים, אין פה מאות מטיילים, אבל יש, כשיש מטיילים אז אנחנו יכולים לשבת ב-30 אנשים בשולחן שבת, אז הכל ביתי, הכל ממש הרגשה של בית, וזה גם אחד הדברים החשובים לתת לאנשים שמחוץ לבית, לתת להם את ה... האוויר של ארץ הקודש. היה פה פולמוס מאוד משמעותי בנושא יהדות הפלאשמורה. אתם מעורבים בעניין הזה, או שזה עובר לידכם ואתם לא ממש נכנסים לסוגיה הזו? אנחנו דואגים לעזור לכל יהודי וכל בן אדם שנמצא פה. יש לי גם שיעור של 7 מצוות בני נוח אפילו. אנחנו גם לגויים ללמד אמונה בהשם. כל מי שנמצא פה ורוצה להתקרב וחושב שהוא יהודי או שהוא מרגיש שיש לו קשר ליהדות, יש פה אלפים באתיופיה, אנחנו פתוחים לכולם, למד את האמונה בהשם, אבל מה שדיברת זה תלוי בארץ, זה כבר, זה בידי הרבנים, זה מי שנמצא כבר בארץ. יפה מאוד, שומעים שבסך הכל מחזיקים מעמד טוב, אגב, מה המצב הכלכלי בימים אלה? בכל זאת ככה, בכל העולם, מצב לא פשוט, מן הסתם גם אצלכם. לא פשוט בכלל המצב הזה, איך זה נקרא? כל התקציב, אין תמתלים או אנשים שהיו כל פעם מגיעים, אנשי עסקים שמגיעים לפגישות ושהיו מממנים את הבית חב"ד, בקופת צדקה שמכניסים. אנחנו אבל לא עוזבים, לא מפסיקים, אנחנו נשארים פה, יש ניסים גדולים. ואחד הדברים הגדולים שראינו דווקא בימים האלה, זה דווקא הבנייה של המקווה, שבלי תקציב, אבל ברוך השם, אנשים פתאום שמעו שעובדים ומתקדמים במקווה, היה חשוב להם שיהיה את המקווה, והכנסו תרומות פתאום, מקומות שלא לא חושבים עליהם בכלל. הלב היהודי החם באמת, איך אומרים, מוכיח את עצמו בכל מקרה ובכל מצב. אנחנו מאחלים לכם הרבה הצלחה שם, הרב אליהו חביב, בהמשך הנהגת הקהילה שם באתיופיה. 8 שנים אתם כבר שם. יש תוכניות אגב קדימה, או שבינתיים נשארים באתיופיה? אנחנו כמה שאפשר עוד להישאר, אבל אנחנו מקווים בעזרת השם עכשיו הגאולה האמיתית והשלמה, חוזרים לבית המקדש עם כל היהודים, ואם לא, אנחנו בינתיים אנחנו פה, אנחנו לא זזים, כל עוד שיש יהודים פה, יש מישהו שצריך עזרה, אנחנו פה, במיוחד בשביל כל יהודי ויהודי. לוחשים לי פה באוזנייה שהמשיח כבר בדרך, אז כדאי שתתחילו לארוז ולהגיע אלינו לארץ ישראל. בוא, אנחנו קרובים, אנחנו הטיסה מאוד קרובה, 3 שעות טיסה. בסדר גמור, צריך להתכונן. תודה רבה, הרב אליהו חביב אתיופיה, תודה רבה לך. תודה רבה, משיח. כל טוב. כל טוב. נחזור אליכם רגע, כי אני רואה שהמשקה פה נשאר על השולחן, מוטי וחנה סנטר. את רצית להגיד לנו משהו על המשקה. על המשקה הזה, כן. המשקה הזה זה שייק פירות עם אורינגה. שייק פירות שמכיל תמרים, בננות, תפוחים, כוסברה ומורינגה. וזה, את השייק הזה אנחנו שותים בכל בוקר. סגולה ל... כן, סגולה ל... היום אי אפשר בלי להגיד סגולה ל... אז אני אגיד, סגולה לאיזון לחץ דם, סגולה לאיזון סכרת,
סגולה לאנרגיות טובות, ולעוד הרבה מחלות, למיגרנות שלא יהיו. הרבה דברים טובים. במורינגה יש המון המון ויטמינים, מינרלים, חומרים נוגדי חמצון, חומצות אמינו. כל מה שהגוף שלנו זקוק כדי לשמור על המערכת החיסונית שלנו ולשמור עלינו בריאים, במיוחד... וזה אתם שותים כל בוקר, ממש כך. זה ארוחת בוקר שלנו בערך בשעה 10. יפה. שייק פירות, מומלץ. זה חלק מורינגה, אגב, את הכפית מורינגה שמוסיפים, לא מרגישים. כך שגם מי שחושב שזה לא טעים, זה לא משפיע, אפשר... תטעם. נטעם? כן. וואו, מה צריך להגיד לפני כן? לחיים. לחיים, לחיים. לכבוד ט"ו בשבט, שזה היום. שזה היום. כן. ונשתה לחיים. נשתה לחיים. שיהיה לבריאות לכולם, לכל עם ישראל ולכולם. אני כבר בירכתי שהכל... אתה בירכת, אז אני אברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. עברנו את זה בשלום. לא, זה בסדר גמור. אני רוצה להוסיף. המרכיב שבעצם משפר את כל השק הזה, זו אבקת המורינגה. אבקת המורינגה... שהיא נכנסת בפנים. שהיא נכנסת בפנים. אנחנו, אם אנחנו שניים, אז חנה שמה לכל אחד כפית, כפית אחת של אבקת מורינגה. אבקת מורינגה שבעצם נטחנת מהעלים היבשים שייבשנו, ואותם אנחנו אורזים פה, וזה אחד המוצרים שהיום נדרשים מאוד בארץ. בארץ ובעולם. חבל שלא דיברנו עם היהודי, עם הרב הזה, עם הרב חביב, באתיופיה. הרי באתיופיה גם כן מגדלים את המורינגה. רציתי לשאול אותו ושכחתי. רציתי לשאול אותו באמת אם יש שם, אבל אמרתם, הרי מלאיה, אמרתי, טוב, נו, אולי לא קשור. אבל בכל מקרה הבנו, ועוד מעט נמשיך עם הזרעים וכל הדברים האחרים והתרמילים, יש לנו עוד מה לעשות. בינתיים אבל... נמשיך לשתות את שייק המורינגה. בינתיים נשתה שייק. תודה רבה, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לקזחסטן, לרב אלחנן הכהן, שלום לרב. שלום וברכה. שלום וברכה, ט"ו בשבט שמח. מה שלומכם בקזחסטן? ברוך השם, אנחנו שורדים את הקור. שורדים את הקור. כמה קור בחוץ, אם אפשר לשמוע ולהתרשם? אוקיי, אצלנו בעיר עכשיו ממש, שיצאנו הראה ל-5 מינוס, אבל בגדול, בכל המדינה, זה מדינה ענקית, התשיעית בגודלה בעולם. ואם נסתכל מה שקורה בערים אחרות, מגיעים ל-20 מינוס, ובימים קצת יותר קרים מגיעים ל-40-45 מינוס, ממש ככה, זה דבר שיכול להיות די רגיל. אז עכשיו מינוס 5 זה אפשר לומר טמפרטורה חמימה למה שאתם רגילים שם. אבל יש מושג שנקרא מינוס 5, הרגשה של מינוס 10, כשיש יותר לחות. אתם נמצאים בעיר אלמאטה שם בקזחסטן, וצריך לומר שיש שם פעילות יהודית ענפה, אנחנו רואים אתכם, שולחים לנו מדי פעם תמונות מהחיים היהודיים, הדלקת נרות חנוכה כמובן, בלב העיר, ובכלל פעילות יהודית שהיא באמת חשובה, ככה להחזיק את הקהילה. בואו ספר לנו קצת על הקהילה היהודית. אז דבר ראשון, נתחיל עם הראש, עם הדבר הכי חשוב. כאן באלמאטה, ממש בסמוך, מאיפה שאני ממש לפני כמה דקות הייתי שם, זה הציון של רבי לוי יצחק שניאורסון, האבא של הרבי מלובביץ'. והיום זה דווקא יום מאוד מיוחד שנוגע דווקא אליו. רבי לוי יצחק כותב ביומן שלו, הוא כותב ש... הוא עבר סבל מאוד גדול ונשלח לגלות לצ'ילי שבקזחסטן, ועד שהגיע לצ'ילי שבקזחסטן, הוא ישב בחמישה בתי סוהר, והחמישי שבהם זה באלמאטה, שממנו הוא יצא בט"ו בשבט, ב-15 בשבט. בדיוק ביום הזה הוא יצא מהכלא, זאת אומרת מבית סוהר, זאת אומרת, הוא ישב בחמישה בתי סוהר. מה שאפשר להגיד שבאלמאטה הוא רק היה יום אחד בבית הכלא, אבל גם כן, זה מבנה של בית כלא, ואני יכול להעיד מקרוב, אני ביקרתי בבית הכלא הזה, היה שם איזשהו אסיר יהודי שהיה שם, והיה צורך לבקר אותו, קיבלתי אישור להיכנס, ונכנסתי למרתף, שתי קומות מתחת לאדמה, רק להרגיש את המקום, זה כבר מזעזע, מכניס לך את הפחד,
דבר ראשון, כשנכנסים, אתה נכנס לבד, בלי שום דבר, אפילו לא מסמך, אפילו לא טלפון, אתה מתנתק מהעולם לגמרי, וגם התחב וההרגשה, זה בנוי בצורה מיוחדת שישפיע פסיכולוגית על הבן אדם. לא סתם רבי לוי יצחק מציין את זה, שהוא ישב בחמישה בתי כלא, כי בעצם זה משמעות של הפך החירות. סוגרים אותו, שכאשר יוצאים מהכלא, על אף שנמצאים בגלות, זה איזשהו סוג של חירות. אפשר לנוע, אפשר ללכת מקום למקום, אפשר לקנות משהו, לראות אנשים, משהו אפשר לעשות, אבל זה בכל זאת היה בשבילו גם כן גלות. וזה נמצא ממש בעיר שלכם, באלמא עטא, צריך להגיד, אבי החסידות, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שגם אנחנו מכירים אותו בתואר סנגורם של ישראל. זה בעצם אותו שם, אותו שם, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ורבי לוי יצחק שניאורסון, זה אותו שם, אבל רבי לוי יצחק שניאורסון זה אבא של הרבי מלובביץ', הידוע לכולנו, ראש בני ישראל, שעד היום אנחנו נמצאים יחד איתו והוא נמצא יחד איתנו, ואנחנו שלוחי חב"ד בכל העולם פועלים תחת הנהגתו. כן, שמזה משתלשלת ההנהגה של השליחות גם, וכאמור, בט"ו בשבט אתה אומר שהוא יצא מהמאסר ביום הזה בדיוק, אז אפשר להתחבר ככה למה שאתם מציינים שם, ומן הסתם מציינים בכל העולם היהודי, בעיקר בחסידות חב"ד, את אותו שחרור. כמה אנשים מונה הקהילה? כמה בני אדם? אנחנו בקהילת קזחסטן בגדול, מדובר על בערך 30,000 יהודים שנמצאים בכל המדינה. החלק הגדול, חלק הארי, נמצא באמת באלמא עטא, שזה היה עד היום עיר הבירה והעיר הכי גדולה, אבל יש גם כן בערים אחרות, יש קהילות די יפות ומפותחות, אבל אפשר להגיד שמאוד מאוד קשה במקומות אחרים אפילו למצוא מניין. ישנם ערים שגם שיש שם ביתי חב"ד, אבל להשיג שם מניין אפילו לשבת זה דבר מאוד מאוד נדיר, ולפעמים יכול להיות שיהיה מניין שיתאסף ככה בפעם אחת, זה יהיה רק בחגים או באירועים מיוחדים, אבל בכל זאת אנחנו יודעים שהתפקיד שלנו הוא לא רק במקום שיש מניין, ויהודי הוא בכל מקום יהודי, בפרט עכשיו בתקופה הזאת שכל העולם חי בצורה כזאת לא נורמלית, ונפגשים אחד עם השני דרך הזום, אנחנו מעצימים יותר את הכוח האינדיבידואלי שכל אחד ואחד צריך לפעול ויכול לפעול, גם כן בתוך הבית שלו הוא צריך להיות יהודי, לא רק מתי שהוא נמצא בבית הכנסת. אפשר להיות יהודי בבית וחייבים להיות יהודי בבית. התורה היא גדולה ויש מצוות לכל רגע ורגע בחיים, בכל מצב שנמצאים. המניין זה אחד מהדברים שצריך. ולכן שלוחי חב"ד בכל העולם, אנחנו יודעים שכל יהודי ויהודי הוא יהלום שצריך לחפש אותו וצריך לדאוג לו בכל מה שאפשר. אז 30,000 יהודים, יש לכם הרבה מאוד למי לדאוג שם בקזחסטן, באלמא עטא, מאחלים לכם הרבה הצלחה בפעילות החשובה הזו. ותודה, תודה רבה לך, הרב אלחנן הכהן, תודה. שהרבה הצלחה ותודה רבה לכם, והשם יעזור שבאמת נזכה להפיץ את האור בכל המדינה, לכל יהודי ויהודי, בכל הערים שיש בתי חב"ד, ותודה לכם שאירחתם אותנו הערב. תודה רבה, תודה רבה, ואנחנו ממשיכים לשתות כאן את השיקויים של ט"ו בשבט, ויוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, ואנחנו, כפי שאמרנו, מציינים השבוע את יום השואה הבינלאומי, במסגרתו בכל העולם מציינים אירועים בתחום הזיכרון של השואה והגבורה, ואנחנו בהקשר הזה רוצים לדבר עם הדוקטור אהרון מור, שלום לך. שלום וברכה. שלום וברכה, אתה עוסק במשך כל השנה כולה בנושא של זיכרון השואה, ובפרט בהקשר הזה של השבת הרכוש היהודי של ניצולי השואה. אנחנו יודעים שרכוש יהודי רב נגזל, נשדד במהלך השואה ולפניה. אנחנו גם שומעים על הנתונים הלא פשוטים של ניצולי שואה שכבר מתמעטים לצערנו והולכים לעולמם בעטייה של מגפת הקורונה.
כמי שעוסק בנושא הזה בכל השנה כולה, בוא ספר לנו על יום הזיכרון, השואה הבינלאומי שלך, איך אתה מציין את היום הזה? יום השואה הספציפי הזה היה בשבילי יום מאוד מיוחד ועמוס מאוד. זה היום שבו קבוצת העבודה להשבת רכוש יהודי שאני עזמתי את הקמתה באמצעותו של משרד עורכי הדין של גלעד שר, הגשנו בגץ, ובעתירה תבענו מהממשלה שתתבע מגרמניה את השליש החסר מהסכם השילומים, את חלקה של מזרח גרמניה שנעמד היום ב-17 מיליארד דולר. לכן זה היה יום מאוד מאוד מיוחד בשבילי, אני עוסק בנושא הזה למעלה מ-20 שנה, ובסופו של דבר הגעתי למצב שראיתי שאין ברירה אלא צריך להגיש בגץ, כי אחרת הנושא הזה לא עולה ולא יעלה. יש בכלל סיכוי להשיב את הרכוש היהודי שנגזל? כן, ואני אגיד לך למה אני אומר את זה. אני אומר את זה כיוון שכל הנושא של רכוש יהודי נגזל לא היה על סדר היום הציבורי והבינלאומי מאז סוף מלחמת העולם השנייה, ועד שנות ה-90 כאשר הייתה, שתי הגרמניות התאחדו ומזרח אירופה נפתחה וכולי. אז לקח המון שנים עד שזה עלה פתאום, ואני מאמין שהנושא הזה, אם זה לא ייפטר עכשיו, אז הבנים שלי, הנכדים שלי והנינים שלי עוד יטפלו בזה. עכשיו, מדובר פה בהרבה יותר מכסף. קודם כל מדובר פה בזיכרון השואה, כי תראה מה קורה. בזה שהגשנו את הבגץ, אנחנו מעלים שוב את הנושא של זיכרון השואה לסדר היום הציבורי. מה זאת אומרת? כי בארץ ובחוץ לארץ שואלים, רגע, שליש החסר של מזרח גרמניה, הסכם השילומים? מה זה, למה היה הסכם השילומים? בגלל השואה? אז מה זה שואה? ולכן כל זמן שיש נושאים כמו השליש החסר מהסכם השילומים, וכמו הרכוש היהודי שנגזל ונמצא באירופה, ושוויו היום מאות מיליארדים של דולרים, כל זמן שאנחנו חוזרים ומעלים את זה פעם אחרי פעם, גם ביום השואה הבינלאומי, וגם בהזדמנויות אחרות, גם בארץ וגם בעולם, אנחנו מחזקים ושומרים את זיכרון השואה. וכפי ש... אתה יודע, כפי שכולנו יודעים, הכתובות שהשאירו הקורבנות, כשהצליחו להשאיר כתובות, אמרו, אל תשכחו אותנו. זה היה בדרך כלל ביידיש, אבל אל תשכחו אותנו, תזכרו. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אני דור שני לשואה, ואצלי זאת נקודה מאוד מאוד קרובה ללבי. אני לא הכרתי לא סבא ולא סבתא, לא דודים, לא דודות, לא היו לי בני דודים לשחק איתם. כשהמשפחה שלנו הייתה מתכנסת, אפשר היה לספור אותם על כף יד אחת, ולכן הנושא הזה מאוד מאוד קרוב אליי. אפשר לומר שבעצם הרכוש היהודי זה גם חלק בלתי נפרד מהזיכרון. אגב, כשאנחנו מדברים על רכוש, אנחנו מדברים רק על ממון, על כסף, או שיש גם... דברים שחפצים או דברים מסוימים שאפשר באמת אותם להשיב חזרה לעם היהודי? זו שאלה מצוינת. כשאנחנו מדברים על רכוש היהודי, אז תאר לעצמך שאתה יושב אצלך בבית, או אצלך בדירה, ואתה מסתכל מסביב, וכל מה שיש בה, זה מה שהיה באירופה ליהודים לפני מלחמת העולם השנייה, לפני השואה, ואנחנו מדברים על הכל. אנחנו מדברים על רכוש ניידי, ואנחנו מדברים על רכוש דלא ניידי, אנחנו מדברים על יודאיקה, אנחנו מדברים על תמונות, יצירות אמנות, על פסלים, על אגרות חוב ועל מניות ועל חשבונות בנק, אנחנו מדברים על כל דבר שיש היום לכל אחד מאיתנו. זה בעצם משימה מאוד, מאוד חשובה, ואתה עומד כאמור בראש קבוצת עבודה שכוללת חוקרים וכוללת אנשי פיננסים, אנשים שבאמת מתגייסים בכל השנה כולה כדי להשיב את הרכוש היהודי ואת הזיכרון היהודי, צריך לומר, בהקשר של יום השואה הבינלאומי, חזרה
אל מי שזה שייך לו, אל העם היהודי. תודה רבה לך על הדברים האלה, דוקטור אהרון מור, ואנחנו מן הסתם עוד נמשיך ונשוחח איתך גם בהקשר של הדברים האלה. תודה רבה. בבקשה. ואנחנו ממש לפני סיום, משפחת סנדר, מוטי וחנה סנדר, יצאתם מגוש קטיף, תיארתם לעצמכם שאתם תגדלו את הצמח הזה, את המורינגה, בתוככי ארץ ישראל, זה משהו שהיה בתכנון. יצאנו מגוש קטיף לפני 15 שנה, ואני הייתי בטוח שאני לא חוזר יותר לחקלאות. הייתי בטוח, אני הרגשתי סוג של בגידה, שסגרו לי את כל הענף הגדול של החקלאות, ולא הייתה ברירה. וחזרנו לעבוד בחקלאות, והגענו למורינגה, ואנחנו כל כך שמחים, דיבר פה הרב קודם על האור, על השפע, זה שאנחנו מסוגלים להראות לעם ישראל, לעולם כולו, שבעצם המורינגה זה מתנה מהשמיים. כמו שבני ישראל היו במדבר 40 שנה והיה להם את המן, עץ המורינגה הזה הוא פשוט מאוד מתנה, זה מה שנקרא אזן את הכל, ויש שהכל נהיה בדברו. הכל, אצלנו זה הכל תוצרת כחול לבן. אנחנו החקלאים, אנחנו זרענו, אנחנו כותפים, אנחנו מאבדים 100% מורינגה כשזה נרז, 100% מורינגה כשזה נטחן. הזרעים האלו, שזה בעצם הדור הבא, מזה אנחנו נפיק עוד מעט שמנים. שמנים קוסמטיים וגם לתעשייה הרפואית. בעלי... הרבה סגולות יש בעצים, הרבה... מה נאמר, אנחנו חוגגים עכשיו את ראש השנה לאילנות, כן. זה הזמן להודות לבורא עולם, כן. על הסגולות שלנו ועל העצים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אנחנו ברשותכם רוצים לסיים. רק משפט אחד, משפט אחד. במשפט, ממש. משפט אחד, שכל התוצרת שלנו נקייה מחומרי הדברה ומריסוס. זה הכי חשוב לשמוע, תודה רבה. זה יום הולדת של הכנסת. זה נכון, גם הכנסת וגם האילן, הכל בסדר. תודה רבה לכם מוטי וחנה סנדר, ואנחנו רוצים לסיים עם פיוט של ט"ו בשבט. שלום למרדכי יצהר. שלום עליכם, שלום עליכם. שלום וברכה, לקח לנו זמן להעלות אותך, אבל ברוך השם אנחנו שומעים אותך עכשיו בסדר, ואתה מביא לנו פיוט חדש של בוימלטיש לט"ו בשבט, בוא ספר לנו ככה לפיוט, וננסה לשמוע אותו בזמן שנותר לנו. בשמחה רבה. זה פיוט שכתב הבן ישראל מבגדד. בבקשה, פיוט לט"ו בשבט, אנחנו מודים לכם, מרדכי יצהר, בוימלטיש. ואנחנו בפיוט הזה חותמים את מגזין העולם היהודי לט"ו בשבט. מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20.